חברים, כאן אלונה מקבוצת יצחק, וסליחה קצת אם יש רעש, והיום אני משחקת ברול סטארס מהמשתמש של אח שלי. בואו נתחיל. אוקיי. בואו נשחק נוקאוט. מי משחק? מי שיוצא סבבה? 8 ביט. נתחיל. אני לא הכי טובה כמו אח שלי, אבל כאילו הוא לא יכול לשחק עכשיו, אז אני אעשה את הסרטון במקומו. מה שרציתי להגיד שקבוצת יצחק זה קבוצה של שתי תאומים, אלונה והראל. אני אלונה, ואנחנו תאומים שפתחו קבוצה. וזהו, תרשמו לערוץ ותשימו לייק. טוב, בואו נמשיך. אוי, הפסדנו. פאק. איך כבר הרסו את זה? מה? רקת אותו. יש. סליחה על הרעש מראש, אם אתם שומעים משהו. אתם לא אמורים לשמוע. אין אינטרנט. טוב, בואו נמשיך. פאק. אוקיי. וואי, אנחנו צריכים לנצח. אנחנו לא בוטים. וואי. אני רגילה לשחק במשתמש של בוטים, כי אני לא הכי טובה בעולם. הבנתם? וואי, סליחה על הרעש של הטיק טוק וכאלה. זה אחות שלי הגדולה. טוב, אז הפסדנו. לא נורא. אבל תסתכלו באיזה רמה. אח שלי, אני קצת עוזרת לו לשחק לפעמים. כי כאילו זה, אבל הוא ברמה 3. והוא כבר גמר את זה. חבל שעשינו סרטון פתיחת אגדי. בואו נזמין את עופר. הזמן אני התחילה. טוב, בואו נראה איזה שחקן עכשיו. ניקח את לארי ולורי. כן, ניקח את לארי ולורי נראה לי. כן, יאללה. אוקיי. טוב, אז המשכנו וזה נכנס לי כבר למשחק. זה הקבוצה שלי, טרה וקר. בואו נתחיל. אוקיי. איפה הם? תמיד יש מישהו בשיחים. אוקיי, הופה, הרגתי אותו. ברוק. וואי, אני אוהבת את לארי ולורי. אח שלי לא, אבל אני אוהבת. מבול קצת. סתם לא יכולה לחרל. הופה. צריכנו משחקן כוכב, טרה. למה עופר לא רוצה לשחק איתי? טוב, לא משנה שלא ישחקו. אם נשחק עם פייפר. תסתכלו, זה כל ה-6. בואו נתחיל. משחק. יאללה, משחק. טוב, עד כאן הסרטון להיום.